שלא ילמד הרדיפה של התלמיד החכמים. ואני רוצה אולי להגיד משהו נקודה על הדבר. ברור שיש לנו אחריות, ברור שאנחנו נותנים את האמת שעבדנו עובד העולם, וליום שבו ישור יפתחנו, ואנחנו יודעים שהכל מתחיל בזמן שישראל מסתכלים כלל ממנו, אז הם לא יצחים. המלחמה והניצחון, הדבר היחידי שזה תלוי בו, זה ביושבי מסמרדש. אין לאף אחד אחר חלק בניצחון. נכון, חייבים להשתתף, אבל המהות של הניצחון תלוי ביושבי מסמרדש. אלה שהם בנים של הפרימויות, אלה שמנהלים את העולם, מתנהל מתוך המסמרדש. כן, עלינו ורק עלינו, אומר את העולם כולו, בראשית, ובשביל לשרוד שניגוד בראשית ויענו בזוהר. אבל אני רוצה להוסיף בשתי דקות איזה נקודה שקצת לתפוס מה ההבדל בינינו לביניהם. לא רק כל אחד צריך לדעת, צריך לחוש את זה, להרגיש את זה. לא את השמיני שבשמיני של הגייבה של התלמיד חוכם. מה תפקידנו בעולם? איפה אנחנו נמצאים? אנחנו צרים במחלקתי של הקדוש ברוך הוא. ואני רוצה להגיד, יצחק מקודם שסיים, הוא אמר, אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדבורים בתהילים. למי מדובר? אנחנו חושבים שמה שמדובר על דבורים בתהילים מדובר על אדם שמתעסק בשום דבר, באיזה ילדים קטנים שמתעסקים עם משהו. מה שאנחנו אומרים שהם מתעסקים בדבורים בתהילים מדובר על הגבוהים של הגבוהים שבהם, ועל זה אנחנו אומרים, על החוכמה בגויים טיימים, על אלה שיושבים כביכול אפילו למעלה אצלהם, נקרא למעלה, בוא נקרא להם בשמותיהם, אלה שיושבים באותו מקום של שיא הרדיף הסדס, הבית משפט הגבוה לצדק, שמופיעים מהמשפט שום הרשע, אלה שיושבים עליהם כתוב, אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדבורים בתהילים. כל מה שהם עושים אנחנו צריכים לדעת, זה דבורים בתהילים פשוטו כמשמעו, והם מתעסקים בדבורים בתהילים. ומי צריך ראיה יותר גדולה מזה? הם הרי קוראים לזה שהם מתעסקים ממה שנקרא חוק הגיוס. הם יושבים ודנים שם איך יעשו את זה. לא מספיק להם 6 חכמים, 10 חכמים, 15 חכמים, פשוט התעסקו מזה שנים על גבי שנים, איך הם מגיעים לרמת המשכל הגבוהה, לרמת החכמים דילי. כן, חכמים, חכמי חלם היו יותר חכמים מהם. אבל למה זה? הם יושבים ומתעסקים שם, כינסו 15 חכמים וישבו ביחד ודנו איך מגייסים את האישים הבוכים, איך מורידים מעמוד העולם, איך לוקחים באמת את החכמים האמיתיים ומנתקים אותם ממקום חיים. איך עושים את זה? הם ישבו ודנו שם שעות על גבי שעות, שבועות על גבי שבועות, להחליט מי ראוי לשבת באותו אגודת חכמים. אבל רבו ישראל, תגידו לי אתם, הרי זה הבדיחה הכי גדולה. הם ישבו שם ודנו ודיברו. מישהו מאיתנו בכלל התעניין במה שהם דיברו? מישהו מאיתנו זה בכלל עניין מה שהם דיברו? אני אמרתי רחמונס, רציתי לבקש גמח, שבמקום שהם יתעסקו לקנות להם פשוט גולות, שיהיה להם מה לשחק, זה לגו. פשוט זה היה... הרי זה ליצנות אחת גדולה. רבו ישראל, תיקחו ילד בן 3 שלמד קצת תורה,
תיקחו בחור הכי צעיר שלמד תורה, נגע בהוויה סבאיה ורובה, יודע שהחוכמה שלו לא פי כמה וכמה, אין לו דמיון אותו חוכמה, יושבים שם עדת לכאורה, זה מצחיק, זה נראה איזשהו, יושבים שם אנשים שפשוט החליטו לעשות איזשהו הצגה, איזה תיאטרון, כי יותר מזה לא היה שום דבר, הם לא שינו ולא ישנו לעולם ועד, לא מעניין אותנו מה הם אומרים, והם לא יזיזו שום דבר במה שהם אומרים ולא ישנו בשום דבר. זה הפשט הוא, אנו משכימים לדברי תורה, והם אלה חושבים שהם חכמים כביכול, משכימים לדבורים בפעילים. זה בדיחה, הרי גם בהוויות העולם אנחנו יודעים. נבח, הם לא למדו הבעיה ורוב אף פעם, מאיפה שיהיה להם חוכמה, מאיפה שיהיה להם משכל, הרי הם לא עוברים. ילד צעיר בן 7-8 שהתחיל ללמוד גמרא, הם לא עוברים משהו במשהו במנת המשכל שלהם, אלא את כל חוכמתם, שאף אחד הרי לא התעניין במה שאמרו בבית המדרש, אף אחד לא דיבר על זה אפילו אחד, לאף אחד זה לא הטריד, ואני אומר מפה כולנו יודעים, זה גם לא מטריד מה שהם יעשו לעולם ועד אותם אנשים. אלה ורכב ואלה וסוסים, כי יש שם שכל רק כזה ששייך לרכב וסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר, היי מקור ונופלנו ואנחנו קמנו וניסוידו. צריכים לדעת רבי ישראל, אנחנו מקימי העולם, אפילו אין חוכמה בצד השני. הנה הדוגמה שהבאנו לכם עכשיו, כי חוכמה יש להם, יש מקומות אולי תיאטרונות למציגים, אולי כל הבית משפט שלהם זה תיאטרון אחד גדול, אבל הקדוש ברוך הוא יעזור ויושיע אותנו מכל הרויטים האלה, ורק אנחנו צריכים לדעת כי עלינו עומד העולם, ואנחנו אלה שבזמן של ישראל מסתכלים כלפי מעלה מיד לא צריכים בהצלחה.